טוב, בעזר השם יתברך, שלום לכולם, ברכת ערב טוב, ברכת אמצע השבוע טוב ומבורך. היום נעסוק בעזרת השם יתברך בשיעור חיזוק לשווה נפש לכולנו, בעניינים שהרבה שואלים, הרבה מתעניינים, הנצרכים לכל אדם ואדם. איך נקרא לו? חיזוק. הוא בא לציון גואל. מתי אומרים הוא בא לציון גואל? בכל יום בתפילה הוא בא לציון גואל, גם במנחה של שבת אומרים, זה שמי שהולך פעם בשבוע על בית הכנסת זוכר את זה בשבת, זה טוב, וזה שהולך כל יום לשחרית זה גם טוב, ברוך השם. הוא בא לציון גואל, כולנו מחכים שיבוא לציון גואל, נכון? איך הוא בא? איך הוא יבוא? הוא לשווה פשע רק אם יהיה שווה פשע, אז הוא בא לציון גואל. אם אין שווה פשע, אין הוא בא לציון גואל. אין בן דוד בא אלא בתשובה, יחזרו בתשובה בתורו והנה מה טוב, אם לא מעמיד להם מלך קשה כהמן עד שיחזרו בתשובה. אז הוא בא לציון גואל בזכות שווה פשע ביעקב. מה זה פשע? יש חטא, יש עוון ויש פשע. חטא זה אדם שנכשל בשו גג. טעיתי, טעינו, טעית? אני אף פעם לא טועה. אוי ואבוי. אם אתה לא טועה, אז אחרי חטא בא עוון. עוון זה בן אדם שלא טועה, אלא עושה בכוונה. זה עוון. מי שלא טועה... אתה עושה שמש ואתה פעם? כן. חטא בזמן, הולכת בזמן. הקדוש ברוך הוא בועט בה בכל יום בגלל שהיא רוצה לטעות, אתה יודע? השמש כל בוקר מקבלת בעיטה. אז אם הקדוש ברוך הוא אחראי עליה... ובכן, היא לא רוצה לצאת השמש להאיר לעולם בכל יום. היא אומרת, למה אני אבוא ולהאיר בעולם? יש הרבה כופרים, הרבה עובדי עבודה זרה, לא מגיע להם אור. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בכל יום בועט בה שתצא. את תצאי, מי שראוי ייהנה, מי שלא ראוי בסוף השמש תשרוף אותם, בביאת משיח צדקנו, כמו שכתוב בפסוק. לכן יש חטא, חטא זה בטעות, עוון זה האדם שיודע מהחטא ועושה, ופשע זה האדם שעשה עוון וממשיך לעשות אותו, עשה ועוד הפעם ועוד הפעם, זה נקרא פשע. הפסוק אומר, התפילה אומרת, הוא בא לציון גואל, מתי הוא לשווה פשע ביעקב. גם אדם שהוא בגדר כזה שהוא פושע, שלא רק שפעם אחת עשה עוון, ולא פעמיים, ולא שלוש, אלא הוא בשיטתיות חוטא. גם אחד כזה צריך לחזור בתשובה. אז בואו רבותיי, נעשה לנו קצת סדר במשפט שתיים, כי עד היום הזה, למרות שלמדנו עשרות שיעורים בנושא, כל פעם אנשים שואלים מחדש, כדי שלא נגיע לטעות בקצר קצרה ונתקדם הלאה. איך חוזרים בתשובה על כל עוון בעולם? על כל עוון בעולם, לא משנה מה עשית. חרטה, וידוי, קבלה על העתיד. מה זה חרטה? מתחרט. מתחרט. מתחרט, כואב לי. כואב לי שזה קרה. כואב לי, הלוואי וזה לא היה קורה. זה חרטה. תאר לעצמך, לא יודע מה, האישה הזמינה איזה בגד מיוחד, ברקמה מיוחדת, לאירוע מיוחד. כשכבר הביאו לה את זה, וכבר הזמינה וכבר הכל, היא באה ולפתוח את האריזה ולקחה מספריים וקרעה גם את הבגד. אחרי שחיכתה שלושה חודשים שהבגד הזה יגיע מ-IBBBI, ובסוף זה הגיע. היא מתחרטת, כואב לה, היא מצטערת או לא? על הרגע שהיא תפסה את המספריים ביד וחתכה את האריזה בלי דקדקנות, כואב לה. לא פחות מזה שיכאב לך מה עשיתי. איזה טיפש הייתי שעשיתי שטות כזאת? איך לא הערכתי? מה זה מתנה שמלאכים רצו אותה? שהקדוש ברוך הוא אומר מתנה בתוך הכספת שלי. שבת היא בבית גנזי, בכספת שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, יש מתנה שנקראת שבת, בכספת האישית שלי. ולמי אני נותן אותה? חמדה גנוזה לעם ישראל. עד שהמלך הוציא מהכספת את המתנה הזאת ונתן לי, ואני לא ערכתי אותה, איזה טיפש הייתי.
זה חרטה, אתה מתחרט, עשיתי דבר לא נכון. וידוי, מה עושה האדם? אומר בפה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, חיללתי שבת. חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני רוצה לומר, אבל לא יהיה ולא יקום. חטאתי, עוויתי, פשעתי, רצח. אין הבדל בין חילול שבת לרצח. אין הבדל בין הנחת תפילין לזה. כולם אותו דבר, כולם עבירות. צניעות, הכל אותו דבר. חרטה, וידוי. חטאתי, עוויתי, פשעתי, לא הלכתי צנועה. חטאתי, עוויתי, פשעתי, תגיד את זה בפה. זה וידוי. הדבר השלישי והאחרון, קבלה על העתיד. יותר זה לא יקרה. הדבר הזה יותר לא יקרה. איך יותר הוא לא יקרה? תן לכם דוגמה. אדם שהלך בשבת בבית, קם באמצע הלילה, חוץ מכבודכם לשירותים. והוריד את המפסק, או חיבה את המפסק של האור. הוא חילל שבת או לא? חילל שבת. בשוגג, אבל גם שוגג צריך תיקון. עכשיו מה הוא צריך לעשות? חרטה. אוי, איזה טיפש הייתי, מה עשיתי? וידוי, חטאתי, עוויתי, פשעתי, חיללתי שבת, הדלקתי את האור, חיבתי את האור. קבלה על העתיד, יותר זה לא יקרה. איך יותר זה לא יקרה? תראה שמשבת הבאה שים סולוטאפ בערב שבת על המפסק. או תקנה מפסקים שיש להם קובעון של שבת, שביום שישי מורידים את הקובע עליו, ובשבת, פעם הבאתי פה לשיעור וחילקתי גם כן, יש דברים כאלה דיגיטליים מאוד יפים, אתה שם אותם, פרום מכסה זה גם קישוט, כתוב עליו שבת קודש, ואז יש, אתה לא תגיע, זה קבלה על העתיד, כי אם לא תקבל על העתיד איך לעשות, אתה לא תצא מזה. אי אפשר לומר, גמרנו, זדי, אני מתחרט, חוזר בתשובה, מתחרט, מתוודא, מקבל, יותר זה לא יקרה. אם לא תעשה את הדרכים איך זה לא יקרה, זה יקרה. זה יקרה. יש לך מספר טלפון של מישהו, יש לך מספר טלפון של מישהי, שאתה יודע שזה הלך במקום לא נכון, וזה לא דרך התורה. מה צריך להיות? חרטה, וידוי, קבלה על העתיד, מה זה? אתה מוחק את המספר הזה בכלל מכל הרשומות שלך. זה קבלה על העתיד. כל עוד לא עשית את זה, שום דבר לא יעזור. רק בכלל שיש לך את שלושת הדברים האלה, נקרא שהאדם עשה תשובה אמיתית. באותו רגע הוא מתועד בשמיים שהוא בעל תשובה. איפה יש חותמת? כשיבוא עליו עוד פעם דבר כזה, והפעם הוא לא חותם. יתקוף אותו יצר כזה פתאום, להתקשר להי, להתקשר להוא, יתקוף אותו יצר לעשות דבר מסוים, והפעם הוא עומד בזה. זה כבר חותמת שהבן אדם בעל תשובה. אחים יקרים, מי שעשה את מה שאמרתי כרגע, נקרא בעל תשובה אמיתי לכל דבר. לא תיקונים, לא שיפוצים, לא סולל בונה, ולא שום דבר אחר. ולא בבות, לא שופרות, לא פרות, לא שחיתות, ולא כלום. זה הגדרת בעל תשובה על פי התורה. על פי התורה. עוד נקודה נוספת. זה לא עולה כסף ולא כלום. שלושת הדברים האלה, אבל בתנאי אחד, יותר מכסף, שאתה אמיתי עם עצמך. אמיתי. באמת זה לא יקרה. שתיים. אם מדובר בדבר שהוא לא רק בינך לבין בורא עולם, אלא הוא גם בינך לבין החבר, גנב, יש פה שתי עבירות. עקה מישהו, יש פה שתי עבירות. אחד שבורא עולם אמר לא לגנוב, אחד שבורא עולם אמר לא להקות, ואחד בינו לבין מי? לבין הקדוש ברוך הוא. זה בורא עולם, והשני כנגד חברו. מה צריך לעשות עכשיו לחזור בתשובה? חרטה כנגד, חרטה וידוי קבלה על העתיד מול בורא עולם, וקבלה על העתיד גם בורא עולם, וללכת לחבר ולבקש ממנו מחילה. ואם זה גניבה או גזל, צריך להחזיר לו את הכסף. איך יחזיר? מתבייש, לא מתבייש, תפסו אותו, לא, למדנו שיעור שלם שנקרא לא תגנוב. ועוד שיעור שנקרא לא תגזול, איך מחזירים כספים גנובים? ובאיזה צורות? ויש כאן בשיעור אנשים שגנבו מסעיות של ממסעיות של ים המלח משם, של מיליונים. ויש כאן בנות גם כן שגנבו במלתחה ג'ינסים ולבשו ויצאו עם 2 ו-3 בגדים.
אחרי ששמרו את השיעורים האלה, למדו גם איך מחזירים ואיך מתקנים. ואשרי עם ישראל שכולם תקנו. כל מי שהיה בשיעורים האלה שמע ותיקן. לכן, בין אדם לחברו, זה גם תיקון, לא רק בין הקדוש, בין אדם לקדוש ברוך הוא, אלא גם בין אדם לחברו. שוב, יותר מזה, אם האדם עשה, לא צריך יותר כלום. לא תיקונים, לא מקובלים, לא שופרות, לא שום עניין אחר. חרטה, וידוי, קבלה על העתיד, ובין אדם לחברו לבקש מחילה או לשלם את מה שעשית ופגמת. בזה האדם מוגדר על פי התורה, בעל תשובה גמור, תיק חדש. עכשיו, יש דברים נוספים שהיות והבן אדם לכלך. ברגע ועשה דבר לא ראוי, לא נכון, תשמע, הוא לכלך, הוא עשה פה פגם, הוא הביא אווירה אחורה למקום שהוא עשה. למרות שהאדם מוגדר כרגע בגדר של בעל תשובה, אבל התשתית, הסביבה, המעגל שהוא נמצא, הוא מזוהם. לא יפגעו בו, לא יעשו לו שום רע, אבל הוא נמצא בתוך אווירה שלא מריחה טוב. כי הוא את המקום שמסביבו, כאן האדם לפעמים צריך יסורים מסוימים. היסורים ממרקים את עוונותיו. מה זה יסורים? סבונים. הולך לו קשיים פה ושם, לא הולך כרצונו, רצה לעשות כך, היה לו מניעה, רצה, אפילו גם בדברים רוחניים, רצה לבוא לשיעור תורה, היה לו בעיה, רצה לעשות כך. קשיים שיש לאדם בחיים, הם יסורים שבאים למרק ולטהר את הסביבה הזאתי שהאדם לפני כן עשה שמה דברים לא טובים. יש לאדם אופציה לעקוף את היסורים האלה, שלא יבואו עליו. ואם באו עליו, להמעיט אותם. יש אדם שהלך ופתאום נפל ושבר את הרגל. מה זה השבירת רגל הזאת? היה בננה, היה פה, מה זה השבירת רגל? לא רבותיי, היה פה חטא עוון ופשע. הבן אדם לא עשה תשובה כראוי, הוא עשה חרטה, וידוי, קבלה על העתיד אפילו, אבל האווירה נשארה מסביב, אווירה אחורה. כדי לתאר אותה צריך כרגע מה? זה דברים שצריך יסורים למרק את העוון. מה עושים במקרים האלה? מביאים עליו יסורים. והבן אדם לא כופר בקדוש ברוך הוא ולא צועק למה עשו לי את זה, האמונה שלו פה מחפרת. אבל יש דרך לעקוב שלא יבואו עליו איסורים. זה האדם שדוד המלך אומר בספר תהילים, אשרי האדם אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. אומרים חז"ל בגמרא מסרת ברכות, אשרי האדם שהאיסורים שלו באים מהתורה. קשה לו ללכת להתפלל בבית הכנסת מנחה בשבת. קשה לו ללכת להתפלל בבית הכנסת שחרית, והוא מתפלל בבית. קשה לו. קשה לו לבוא לשיעור תורה. אם היית עושה את הקשה של ללכת לבית הכנסת, היית מתגבר על זה, לא היו באים עליך איסורים אחרים. כי ניווטת את האיסורים לדבר רוחני. אתה בחרת בנתיב האיסורים שזה ילך למקום טוב, למקום קדוש. ברגע ואתה לא מנתב את זה למקום הקדוש, אז האיסורים על מה באים ואיפה באים? על אירועי העולם. פנצ'ר פה, זה משם. אם היית לוקח את זה למקום אחר, קשה לך לקום בבוקר לתפילה, קשה לך להתפלל, קשה לך לבוא לבית כנסת, קשה לך ללכת צנוע, ואם כל זה אתה מתגבר על הדבר הזה, האיסורים האלה בלבד מספיקים, לא צריך רופא, לא צריך רופאים, ולא צריך שום דבר אחר. זה הדרך, רבותיי, הנאורה והנכונה שיש. קשיים לפעמים חייבים לבוא על האדם. השאלה, מה הבן אדם בוחר? האם לשבת ליד חס ושלום חדר ניתוח 4 שעות ליד הדלת ולחכות שמה, או לשבת בשיעור תורה 4 שעות ולא ייתנו לך לשבת אחר כך ליד חדר ניתוח 4 שעות. מי שיושב פה והטריח את עצמו, לא נותנים לו לטרוח במקום אחר. ככה זה עובד. עכשיו מה עשית עם היסורים התורניים האלה? העברת מעליך יסורים אחרים. יש לנו דבר נוסף. אחרי שאמרנו חרטה, וידוי, קבלה על העתיד, זה כל תשובה. ובן אדם לחברו לבקש מחילה או להחזיר את הגניבה או האבדה או הפגיעה.
אחרי שאמרנו שבשביל האווירה החורה שהייתה מסביב, אז יש דברים שזה לא מספיק, אלא צריך גם כן, שצריך יסורים לחפר, גם יום הכיפורים לא, אלא צריך יסורים, כמו שגמרא אומרת, חלק מהדברים, קריטות, מיטות בית דין וכו'. כאן צריך יסורים שיבואו עליו, אבל יש לאדם דרך שהיסורים יבואו עליו בצורה אחרת. אלא כשהוא מכניס את עצמו לדבר מצווה שקשה לו, מתגבר על עצמו בבוקר, אני הולך להניח תפילין בבית הכנסת, יהיה מה יהיה. לא ייתנו לך איסורים אחרים. נגמר. כך רבותיי, כל העניין, קשה ללכת צנועה, ומתגברת על זה וקשה לה, לא ייתנו לך איסורים אחרים. זה הדרך. עכשיו יש דבר נוסף בדברים האלה, והם, אחרי שהוצאנו את האווירה האחורה, יש בן אדם שרוצה גם לבסם את המקום. לתאר את המקום, קצת לשים בוסם, וגם לשים שמן בגלגלים של התשובה. מה עושים? לבסם את המקום, ולשים שמן, כן, גריז, בגלגלים של התשובה. זה לא התשובה, אבל זה פשוט מניע טוב, משמן טוב את הגלגלים. זה צדקה. הצדקה שאדם עושה היא מינוף לאדם, כדי שהתשובה תיסע מהר. זה מה שהיא נותנת לאדם. היא מריצה את המהלך הזה. שגם אם יתחי לא ישבר בדרך, שגם אם זה, זה נותן לו קדימה. זו הדרך של התשובה. אלו רבותיי העקרונות. אין שום דבר אחר מבלעדי זה. יש דברים מסעים אחרים, כמו קריאת ספר תהילים. לקרוא ספר תהילים, דוד המלך הכניס שם באופן רוחני, שזה מסוגל לבעלי תשובה. אז כל בעל תשובה צריך שיהיה לו תהילים יומי, שיקרא קצת, לא צריך יום תהילים, לא צריך, לפי הסדר שלך, לפי הקטעים שלך, כמה שאתה מספיק, עם סימניה, ככה אני קורא שנים גם כן. שים סימניה, תקרא כמה פרקים שאתה יכול ביישוב הדעת כל יום, פעם שלושה פרקים, פעם שלושים פרקים, כמה שמסתדר לך. שים את הסימניה, תסתכל באותיות, במילים, תתבונן, אף אחד לא עומד עליך לגמור. הכל בסדר. ברוך השם. זה הדרך של התשובה. אין מעבר לזה שום צורך אחר, לא לטעניות, לא לסיגופים ולא לשום עניין אחר. ומה שכתבו בספרי הראשונים את כל הדברים האלה, מדובר על אנשים, על מלכויות, על טעניות, מדובר על אנשים שכשהיו עוסקים בתורה או עוסקים בתפילה לא היה להם יסורים. זה היה להם אוטומטית בדם. הוא לא מתייסר כשהוא הולך להתפלל שחרית. הוא לא מתייסר כשהוא שומר שבת. היא לא מתנסרת שהיא צנועה. אז היסורים שלהם לא באים על ידי דברי תורה. אז היו מקבלים מלכות, היו צמים. אנחנו מספיק לנו היסורים האלה שאנחנו כן שקיימים את התורה ואת המצוות. לא צריך יסורים אחרים. מהדור הבעל שם טוב הקדוש והדורותינו, אין מצב לטעניות ואין מצב לדברים אחרים לכל אדם. יחידי סגולה שבדור בהדרכת רבותיהם ולא יותר. לא לגבר ולא לאישה, לא צומות, לא טעניות ולא שום דבר אחר. ולא תיקונים של מקובלים ולא שום עניינים אחרים. אין צורך וזה מיותר, כל הדברים האלה בדורות שלנו. אלא מה שאמרנו כרגע, זה הדרך הנכונה ליהודי לשוב בתשובה. תהילים, לא ספר דברים, ספר דברים בשבת, סגרו כבר את כל התהילים, ספר דברים, ספר דברים. תגיד, מאיפה הבאת את זה? גם אם אחד מרבותינו הראשונים כתב דבר כזה, גם אם כתב. בשביל זה לסגור ספר תהילים? כבר היום שאלו אותי שלושה אנשים, הרב, סוגרים את ספר תהילים וקוראים ספר דברים. איפה שמענו על דבר כזה? אין דבר כזה בשום ספר, לא קיבלנו מרבותינו. יש מישהו שבדור שלנו טוען שמצא באחד מספרי הראשונים דבר כזה. תבוא עליך הברכה. אחרי שכולם מתנהגים ביהדות בכל מה שצריך, ונשאר להם כמה דקות פנויות אחרי שלמדו שולחן ערוך ולמדו תהילים והכל, ורוצים גם לקרוא ספר דברים, תבוא עליהם ברכה. אבל מי אמר לסגור את הכל ולעשות את זה על שני לוחות הברית של הדור? על האוטובוסים, בכל מקום, ספר דברים, ספר דברים. מה זה ספר דברים? מה זה הדברים האלה? זה לא עקרונות התשובה, זה לא, ולא משנה איזה בבא אמר ומה אמר. לנו יש חמישה חומשי תורה, יש לנו את התורה שלנו מסורה מאבא לבן, ולא שיקום מישהו היום ויגיד את מה שיגיד. כל אחד יכול למצוא באחד מספרי הראשונים משהו ולקפוץ עם זה גבוה.
יש לנו מסורת אבות, איך חוזרים בתשובה? מסורת אבות, מה קוראים? תהילים קראו בכל הדורות, בלי יוצא מהכלל. אדון עולם, לימדו כל ילד מיום שקם עד 120 לשיר אדון עולם. בוא תפרסם את אדון עולם, בוא תפרסם את התפילה, ברכות השחר, דברים אחרים. ולא לתפוס ספר ועכשיו לסגור את ספרי תהילים ולסגור את הכל, וזה מה שצריך לעשות. מי שיש לו את הספר הזה, שיסגור אותו, ישים בצד, ינשק אותו, בליל השענה רבה, יכול לקרוא אותו. בשורות טובות. עד כאן. אם כן, רבותיי, מתחילת השיעור ועד כאן, העמדנו את דרכי התשובה האמיתיים. ואני כאן רוצה להדגיש עוד נקודה, מעשה, רבותיי. מעשה היה בעשיר טוב לב. יש דבר כזה, עשיר טוב לב? יש, אבל איך תחפש אותו? שהיה מלווה כספים לכל הזקוקים. בחפץ לב, בסבר פנים יפות. שנים היה מלווה כסף. יום אחד הוא עובר על הפנקה של החשבונות, רואה שכמעט הרבה אנשים לא יחזירו את הכסף. לא יחזירו את הכסף. גם לך תחפש אותם ולך זה. יום אחד ניגש לעשיר הזה, בן אדם אומר לו, שמע, אני לוויתי ממך. אני מצטער, לא היה לי וגם עכשיו אין לי. אבל אני רוצה להגיד לך שאני רוצה להחזיר לך. אומר לו אותו עשיר, אתה מה בשבילי? אתה לקחת פרוטות ממני. אתה יודע כמה אנשים לקחו ממני בסכומים? אתה קטן מה שלקחת, אתה יודע כמה נפלו אנשים וזה. אומר לו, אף על פכן, אני רוצה להחזיר, אבל אין לי שתדע. אומר לו, אני אגיד לך, בוא, אני מוכן למחוק לך את החוב. אם אתה רוצה לגמרי, בוא תעשה טובה אחת. לך אתה, לכל האנשים האלה שחייבים לי, דבר איתם. לך דבר איתם. אומר לו, אני לא יודע אם אני אצליח. אומר לו, תצליח, לא תצליח, זה לא בעיה שלך. לך דבר איתם. אתה לך דבר איתם, תזכיר להם שיש להם חוב אצלי. אם תצליח לעשות את זה, לדבר איתם, אני מוחק לך את החוב לאלתר מעכשיו. אמר לו, אני עושה. כך, רבותיי, התפקיד של כל אדם שעומד בפניכם, וזה התפקיד שלי. לא שאני צדיק פה יותר מכולם, אלא כמותכם, כמוני, וכולנו באותה עגלה. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל בוא נעורר אחרים, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ימחק לנו גם את הקופה הקטנה. ומה שאמרתי כרגע זה לא רק לעצמי, אלא ללמד כל אחד ואחד מכאן. אתה נמצא במקום העבודה, את נמצאת במקום העבודה. יש שם אנשים, נשים שלא היו בשיעור תורה, והם לא היו, אתה היית במעבדה, היא הייתה, אבל הם לא היו. אם אתה רוצה למחוק את החוב שלך, לך תעורר אותם, תדבר איתם, תגיד להם איזה מילה רוחנית, תזכיר להם משהו יהודי, אולי הדברים האלה באמת יעירו אותם. וגם אם הצלחת ובין אם לא הצלחת, אבל את הקופה, את החוב שלך מחקת. זה מעלת מזכי הרבים. תביא איתך עוד אחד לשיעור, תדברי עם עוד אחד בעבודה. הרב לא יכול לבוא לאי בעבודה שנמצאת איתך. הוא לא יכול לבוא עם זה שעולה אליך למונית. אבל אתה יכול לשים שם את הדיסק והוא שומע. ירצה או לא ירצה, לא יודע, יחשוב שזה חדשות, יחשוב שזה ישנות, אני יודע. בסוף גם יגיד לך איפה משיגים את הדיסק הזה. אתה תעשה את שלך. בזכות זה, ימחקו לך את החוב האישי שיש לך. העניין הוא, רבותיי, שאנשים בעולם הזה משקיעים איפה? בגשמיות ולא ברוחניות. לא שמים לב לדבר הרוחני. הוא הולך בתור נהג מונית לקחת עוד שעה, עוד אחד, ובמקום זה לא מתפלל מנחה, או אינסטלטור על הבוקר, בגלל זה הוא לא מתפלל שחרית, כי יש לו להרים את שמש דוד על הגג, וזה, כל אחד יש לו את העניינים שלו. מפספסים תפילות, מפספסים, ותראו מה כתוב בספרים הקדושים. כותב רבנו הנוע מלימלך, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. אמן. למדנו שיעור שנקרא תורת הנוע מלימלך, אחד השיעורים שהייתי מוכן לבוא לעולם הבא עם השיעור הזה. הבעל שם טוב ורבנו נוע מלימלך יוצאים לקראתנו עם השיעור הזה. הקונטרס נכנס אתמול שלשום לדפוס, ברוך השם, יצא לקראת ההילולה השנה, ברוך השם. ובכן, רבותיי, כותב רבנו הנוע מלימלך בפרשת קדושים, לעתיד לבוא, כשיבוא משיח צדקנו, משיח יקבץ את העם המפוזרים. מי יהיה הכי צמוד למשיח? הצדיקים. בטח אנחנו, בוידוי אתה אומר, צדיקים אנחנו ולא חטאנו. אתה מכיר את זה מהוידוי? יפה, אנחנו. רק הפכת. יפה.
הצדיקים יהיו צמודים למשיח. ואותם האנשים שלא בדיוק היו צדיקים, לא חטאו, אבל פספסו מנחה, ערבית, תפילה יחיד, חפיף צניעות, זה... אלה לא יהיו צמודים ליד משיח. הם עסוקים מה תגידי על מה שלבשתי, ומה יגודו על מה שעשיתי. הם עסוקים בחיצוניות. כשיבוא משיח, מי הכי צמוד אליו? הצדיקים. מי פחות צמוד אליו? אלה שקצת עשו חשבון לעולם, לביגוד, לסביבה, לכסף. תראו עכשיו מה יהיה. משיח צדקנו באותה שעה יביא את כולם, בין את הצדיקים בין לו, אל הים האוקיינוס. רק מחכה לנו שם נסיעה. משיח לוקח את כולם אל ים האוקיינוס, פותח להם שם אוצרות הגנוזים באוקיינוס. האוקיינוס מוציא משם אבנים טובות, כסף וזהב הרבה מאוד. קחו! כך כותב הנועם מלימלך בפרשת קדושים. קחו! הצדיקים, איפה הראש שלהם על כסף, על זהב, הם מחזיקים את הגלימה של משיח, מה לנו ולכסף ולזהב. אבל שאר האנשים שהיה איזה נהג מונית ומת לקחת עוד לקוח, או זאת שחיפשה צומי מהחברה שלה, או זה והוא וכל אלה, ופספסו ביהדות, יאספו את הכסף, את הזהב, את כל מה שיש. משיח יישאר, קחו. ואז, אחרי שדבקו בכסף ובזהב, משיח צדקנו עולה לגן עדן. וכל הצדיקים שבדור פורחים אחריו לגן עדן. אבל כל אלו שאספו את הכסף והזהב, כבד עליהם לעופף לגן עדן. ונשארים ליד האוקיינוס. אתה רוצה, זה מה שחיפשת פה, כך, אבל אתה לא יכול להתקדם איתי. אתה לא יכול להתקדם איתי, אתה תראה את משיח, אתה את הכל, אבל אתה לא יכול להתקדם על זה, מכביד. כל דבר גשמי מכביד על דבר רוחני. זה לא מתחבר ביחד. אתה לא יכול ללכת ולהשתגע בעולם הזה ולשבת לשתות בירה על הים בליל שישי, וגם כן לבוא לשיעור תורה ביחד, ואל תדאג, נסתדר. זה לא עובד כך. את לא יכולה לעשות גם זה וגם זה. או שאתה פה, או שאת שם. תחליט. עד שלא יצא כל החלודה וכל הזוהמה מהאדם, הוא לא יכול להתרומם ממשיח. לכן בוא תשיח דעת מהשתיות ומהאבלים שמה שנמצאים פה, וניקח את עצמנו באמת... ניקח את עצמנו באמת לידיים, ונבין שכתוב שלעתיד לבוא, כל צדיק וצדיק יש לו שי עולמות. כמה זה שי, גמטר יש שי? מי קוראים לו פה שי? הוא לא הגיע היום. אין שי, אין. אין שי. הנה הוא פה, שיהיה ברוך וקדוש. שמשמח אותך. ברוך השם. כל צדיק וצדיק יש לו שי עולמות. כמה זה שי, גמטר יש 310. זה שי עולמות. כך אומרת הגמרא סוף מסכת עוקצין. כתבו הספרים הקדושים, כותב רבי עובדיה ברטנורה, כתבו הספרים הקדושים. אתה יודע מה זה שי עולמות? כל עולם ועולם, השי עולמות כנגד כל העולם הזה. כל התענוגות שאתה רואה פה בעולם, מה שאתה יכול לדמיין שיש פה, זה עולם אחד מ-310 עולמות שיזכה להם אדם שעשה את רצון השם. שם למעלה. את זה אתה תזכה, זה מה שתיקח. אבל בשביל זה צריך להשקיע קצת, צריך מסירות. מה זה להשקיע? קחו את הסיפור הבא. מספרים על ראובן שנסע לחוץ לארץ לעסקים. לקח איתו את התפילין, היה במלון, יצא לעסקים. יום אחד ראה, פרצו לו למלון, גנבו את התפילין. אין לו תפילין עכשיו. נבעל, מה הוא יעשה בלי תפילין? ניסה את מזלו, הלך לחטט. כל אדם שהוא רואה ברחוב עם חזות יהודית, יש לך תפילין, יש לך תפילין. מי לוקח את התפילין ברחוב? יש לך תפילין? הוא לא התייאש. איש אחד אומר לו בסוף, אחרי שעתיים שהוא מחפש, יש לך תפילין, יש לך תפילין? אמר לו, יש לי תפילין וגם קשירות ומהודרות. אומר לו, אפשר להניח? אומר לו, אדוני, לא בחינם, $1,000 אם אתה רוצה לחמש דקות. $1,000 לחמש דקות. מעוניין וכשהוא לא מעוניין, לחפש מישהו אחר. אותו אחד רואה שעוד מעט שקיעה, תשקע שמש.
הוציא $1,000 שילם. זה נקרא אדם שמשקיע במצווה. זה נקרא אדם מסירות במצווה. לא שאם זה בא, בא, ואם לא בא, אז נו, נו. אם היה חלות, קלינו לשבת, ואם לא, נאכל לחם. לא, אז אם אין חלות במקום, תיסע למקולת אחרת, תלך למקום אחר, שולחן שבת זה שולחן שבת, זה לא אם לא, אז נאכל לחם. אם מצאנו יין, נעשה קידוש, אם לא, אז לא נועה. זה לא ככה עובד. אם יש תפילין פה, אז יש תפילין, ואם אין תפילין, לא נורא. אז היום לא מצאתי תפילין. שכחתי אותם בבית. לפי המסירות שיש לאדם, לפום צערה, אגרה. אני פעם אחת הייתי בחג הסוכות, בחול המועד, והיה לי 4 מינים מעודרים שבחרתי את האתרוג, את ההדס, את כל 4 מינים המעודרים. הלכתי למקווה לפני התפילה, וגם השם שלי היה רשום על זה. ושמתי את זה בחדר החיצון. והלכתי למקווה וטבלתי, ויצאתי משם לקחת את 4 מינים. מתברר שהם נעלמו, הם לא שמה. ובמקום זה יש שם מישהו בטעות לקח את שלי, והשאיר לי משהו מקומץ, ממש עבד עליו הכלח לגמרי. כנראה מסכן, בטח איזה זקן שלא רואה בעיניים או משהו כזה, כי כתוב את השם שלי בגדול, ואז מה אני אעשה עכשיו? נשאר יום אחד לפני האחרון של חג הסוכות. אני את 4 מינים שלו לא אשתמש, זה לא... הלכתי לחפש בכל החנויות בשביל יום אחד 4 מינים המעודרים. הטרחה הייתה שווה $1,000, כי מי מוכר לך ביום האחרון 4 מינים? הטרחה ללכת לחפש, אז נשאר יום אחד, אתה יכול גם לפי ההלכה לקחת מהחבר. תצא ידי חובה. מה אני אקח מהחבר? מה תגיד לי? מה, אני רוצה גם לגור בבית של החבר? תן לי 4 מינים שלי. זה נקרא מסירות למצווה. אתה רוצה לזכות באמת במצווה כמו שצריך? אדם שכל דבר בא לבית הכנסת בשבת, ישר העיניים שלו צדות איפה יש תלית. אולי בבימה, אולי משם, לוקח את התלית מתעטף. אשריך ואשרי חלקך. תגיד לי, לא כדאי שיהיה לך תלית משלך? תלית משלך? נכון, תצא ידי חובה, בוא נגיד, אם שמת עליך תלית של בית הכנסת, בוא נגיד. אבל אתה יודע מה יגידו לך מהשמיים? גם תיסע באוטובוס ציבורי, אפשר לצאת ידי חובה להגיע ממקום למקום. מי אמר שאתה צריך פרייבט? אפשר לצאת ידי חובה להגיע, אפשר לגור גם בדירה סחורה, מי אמר שאתה צריך דירה משלך? אפשר לקנות גם בגד ביד 2, מי אמר שאתה צריך בגד שלך? חדש. אפשר תפילין מיד שנייה, אפשר זה, אפשר גם זה יד שנייה. אתה רוצה שיהיה שלך? בוא נראה אותך, עושה את זה ככה. זה הדרך. אין שום דרך אחר. אבל יש תורך, יש עמל. כותב רבנו הסטייפלר בספרו, דע לך. הנה באמת כל מנת האיסורים והסבל, וכל כל מנת העונג של החיים, הכל נגזר על האדם מן השמיים בראש השנה ויום הכיפורים. כמה תסבול השנה וכמה תתענג השנה. ואין שום אפשרות להשתמט מהם ולשנותם. מנת העונג ומנת האיסורים נגזרו. ואם האדם ישתמט מאיזה עול או צרה המביאו לידי סבל, יצמח תחתיו סבל אחר. תוריד חצ'קוני מפה, מחרותיים תמצא אותו שם. בדוק ומנוסה. אין דרך להשתמט מסבל. וכן מנת העונג, הנגזר עליו לא יגרע ולא יוסיף אפילו במשהו. מה שנגזר שתקבל יעבור. והרבה שלוחים למקום לגבות מה שנגזר, אשרי למי שומר דרך התורה, שאותם האיסורים הראויים לבוא עליו, הסבל שראוי לבוא עליו, נעשה על ידי שמירת המצוות והתורה. הוא סובל בשביל לחפש תפילין. הוא סובל, זה מנת הסבל. נגזר עליו, במקום שירוץ מבית מרקחת לבית מרקחת, הוא מקום למקום להביא תרופה, הוא עכשיו רץ מקום למקום להביא ציצית, להביא תפילין, להביא... לקיים מצווה. אז לקחת מנת הסבל שנגזר, נגזר. כמה זמן תשכב במיטה? ראש השנה נגזר. השאלה על מה תשכב במיטה?
על זה שהתאמצת על שיעור תורה וישנת אחר כך למחרת עוד שעתיים וכאב לך הגוף, או על זה שהלכת והשתגעת עם עצמך ושתית אלכוהול? השאלה על מה תסבול וגם על מה תתענג, זו הנקודה. אשרי האדם שבוחר לנתב את עצמו בדרך של העונג והיסורים בדרך הנכונה ולא בדבר אחר. בא האדם ואומר, תשמע, אבל עשיתי ונפלתי והתחלתי והתקדמתי ופעם ועוד פעם ופעם אחרי פעם, וכל פעם אני מתחיל ועוד פעם אני עושה ובום טרח, די די, כבר אין לי כוח לזה, נופל לי, אני מכניס ויוצא. מספרים, חפץ חיים היה אומר, אדם היה לו בתיק 10,000 דולר, כל 1,000 דולר היה לו גומיה. מצאת גומיה כזאת? כל 1,000 דולר היה לו גומיה, היה לו 10,000 דולר בתיק. הוא הולך עם זה, עם התיק הזה ברחוב, פתאום הוא שומע צעקות של אנשים מאחריו, אלו, אלו, קראו עליך התיק. ישר נעצרה לו הנשימה, קראו עליך עתיק, אומרים לו, קראו עליך עתיק, אומרים לו, טוב, מה עושים? מה הוא יעשה? אז הוא מסתכל, עמד באיזה פינה, באיזה זווית, לראות איך, איך לספור את הכסף, כמה נשאר לו בתיק. הוא עומד באיזה פינה, הוא סופר את הכסף, הוא מוצא שמה, תשע אלף, חבילה של 1,000 נפלה. השאלה, מה הוא יעשה עכשיו? האם הוא יגיד, בגלל שהיה לו חור בתיק ונפל 1,000 דולר משם, אז יאללה זרוק את כל התיק? או שנפל 1,000, לפחות תשרוד ותמשיך עם התשע. ברור לכולם, נפל 1,000, תמשיך עם התשע. נפלת, אז מה, כל היהדות נפלה? כל מה שהיה, כל החיים, כל 9,000 שיש אצלך עדיין, גם אותם צריך לזרוק? מה אתה נשבר? מה את נשברת מאיזה משברון שעבר? נפל פקטע אחת וחבל. אבל בגלל זה לזרוק הכל? וכל אחד בנסיבות שלו. יש בגרועים שבגרועים, בשבת לא עמד והדליק סיגריה. קשה לומר את זה, אבל זה המציאות. ובגלל זה שעשה את זה בבוקר שבת, אומר עליך השבת, יאללה די, נגמר, שרפתי את השבת, אם יהיה משבת הבאה. זה טעות. מי התיר לך לחבות בסיגריה שהדלקת? קל וחומר, מי התיר לך להמשיך לעשן במשך השבת הזאת? מה אתה רוצה, לזרוק את כל ה9,000 שנמצאים פה באריזה? מי התיר לך? למה? צריך לדעת שאפילו הפושע שבפושעים בעם ישראל, שאין פושע יותר ממנו, אפילו אם עשה מצווה אחת בחיים שלו בלבד, מצווה אחת בחיים שלו ולא יותר, הוא יקבל את כל העונשים ואת כל הגיהנום. אבל אחר כך הגיע הזמן של תשלום שכר של מה? של המצווה אחת, של המצווה אחת. והעונג שיש ממצווה אחת שקולה יותר מכל עונשים שאדם יכול לקבל. סוף הכבוד לבוא. אז למה לזרוק הכל? אז מה קרה אם הייתה נפילה? אז מה קרה אם נפלת בצהריים, בגלל זה לא באים למנחה? אז מה קרה אם נפלת בערב, בגלל זה לא באים לשיעור תורה? לא זורקים, לא עושים דבר כזה, אל תהיה טיפש, לא זורקים את כל המזוודה. זה חוכמת אדם, איך שצריך להתנהל ואיך שצריך לעשות. אם אדם באמת היודע ומבין, כותב רבנו הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, והוא כותב, דע לך, וזה לא פשוט, כותב בהקדמה לספר איוב, שעה אחת בגיהנום קשה יותר מכל איסורי איוב. כל מה ששמעת שעבר איוב פה, שעה אחת בגיהנום יותר קשה מהכל. לכן מי מחפש את החטאים? מי רוצה להיות שם? ועם כל זה, גם אם קראת, עשה תשובה. למדנו את המתכון כבר בתחילת השיעור היום, חרטה, וידוי ו... מה יעשה אדם ויאכל בלי ברכה? איך יעשה תשובה? יאכל עוד הפעם, יפה, אבל לפני כן מה יעשה? חרטה, וידוי, קבלה על העתיד, ועכשיו יאכל עוד הפעם לברך. אבל לפני כן חרטה, וידוי וקבלה על העתיד, כן?
לא משנה מה היה העניין, אבל זה מה שצריך לעשות. ואז מה יקרה? גם אם באו על האדם יסורים, כולם יתהפכו לטובה. יתהפכו לטובה. גם אם הוא נזק בממון, גם בבריאות, או בכל דבר אחר, חס ושלום, הכל יתהפך לטובה. הגמרא הרי מספרת על רב אונה, היה לו 400 חביות של יין, סוחר ינות. יום אחד נודע לו שכולם התקלקלו. ההפסד שלו, הכל הלך. באו אלף חכמים, אמרו לו, חביבי, אם החמיץ, תפשפש במעשיך. אמר להם, תגידו, אתם חושבים, אני חשוד לכם, אני? אני ראש ישיבה. מה, אתם אמרו לי, תפשפש במעשיך. אמרו לו, וכי בורא עולם חשוד שעשה משהו לא נכון? מי החשוד פה? אם אתה לא החשוד שחטאת, אז בורא עולם חשוד שמתעלל באנשים? אמר להם, הרערתי, יש לי איזה פועל שגנב לי קצת ענפים. אז אני גם כן קיבצתי אותו במשכורת. אמרו לו, זה מה שאומרים, הגונב מגנב פטור מתשלומי כפל, לא פטור. אבל טעם של גניבה טועם. ולכן עונש של גניבה גם אתה קיבלת. כי גנבת מהפועל שלך. אמר להם, אז מה עושים? אמר להם, תחזור בתשובה. חזר בתשובה. קיבל על עצמו, עוד לא חזר בתשובה, קיבל על עצמו, גמר לו, חרטה, וידוי, קבלה על העתיד, באותו רגע, הקדוש ברוך הוא ריפא אותו. איך? שתי שיטות בגמרה. אחד, החומץ יתהפך חזרה ליין, השנייה, החומץ התייקר והגיע למחיר של יין. אבל איך שלא יהיה, הוא לא הפסיד. מי שחוזר בתשובה, הכל מסתדר. היה חולי, היה דבר, הוא מתרפא. בלי רופאים ובלי רפואות. כל דבר שהיה, הדבר מסתדר. גם אם נגזר עליו גזרה מהשמיים, אפילו גזרת מוות, הוא ניצל. הגמרא מסכת שבת מספרת, פעם ישב המורה שמואל עם חוזה בכוכבים אמיתי. אמיתי, היום אין דברים כאלה, אמיתי. השמו, השם של החוזה בכוכבים נקרא אבלט. זה השם שלו היה. הוא היה חוזה בכוכבים אמיתי, אומרת הגמרא. ראו שניהם קבוצת פועלים שהולכים, יוצאים לעבודה בבוקר. יוצאים לאגם בבוקר קבוצת פועלים. אומר החוזה בכוכבים הגוי לשמואל, שהוא רואה על אדם אחד שנחש יקיש אותו, הוא הולך ולא חוזר היום. הוא מסמן לו, אומר, אתה רואה את זה? הוא הולך היום ולא חוזר. נחש יקיש אותו. וזה אומר וקולע, לא סתם מדבר. אומר לו שמואל, תשמע, אם הפועל הזה יהודי, הוא הולך וחוזר. אני אערב עליו. אם הוא יהודי, הוא הולך וחוזר. ראו את הפועלים הולכים לעבודה, לקראת ערב ראו אותם חוזרים, וביניהם אותו פועל, שאותו אבלט אמר שהוא הולך ולא חוזר. אבלט רץ אליו, אומר לו, תגיד, תפרוק את התיק מעל הגב שלך. הוא פורק את התיק, הוא רואה שם נחש חצוי לשתיים. נחש בא להקיש איתו, ונחצה לשתיים דרך התיק שלו מאחורה. חתוך לשתי חתיכות. בא אליו שמואל, לאיש הזה, שואל אותו, תגיד, איזה מצווה עשית היום? איזה מצווה עשית היום? אמר לו, הגעתי היום לעבודה, אחד הפועלים לא הביא איתו אוכל. נתתי לו את האוכל שלי. אמר לו, הנה, יהודי, גם אם נגזר עליו גזרת מוות, ליהודי יש דרך לצאת. יהודי יכול להיחלץ מצרה שנמצא. למרות שיש גזרה ברורה על יהודי. כי יהודי זה דבר אחר לגמרי. זה לא גוי. גוי חולה, מתפתל מכאבים, קצת כאב ראש, ישר מיון, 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 מיון. יש אנשים, יש להם סוכריה בפה. מיון, מיון. טיפה אחת שלי, אופה. ישר מיון. יאללה, מדליקים האוטו, גז מיון. מנוי יש להם, שנתי שהם יותר מגן החיות. מיון, מיון, מיון. הולכים לשם, מה אתה חושב שעושים להם שם? מתעללים בהם. רק אתמול פרסמו, שיבא או טיל השומר. איפה זה שם? 14 שנה נתנו שם תרופה שגויה לאנשים. איכילוב, איכילוב. איכילוב, 14 שנה. תרופה שגויה לאנשים בבית חולים. מי יודע כמה אנשים הלכו בגלל זה? מי יודע כמה אנשים הנחלו בגלל זה? הוא רץ למיון, הוא רץ לזה, הוא רץ להוא. אם היית מאמין באמונה שלמה,
שכל חולי וכל כאב וכל מכאוב יש לו כתובת מהשמיים, למה בא לעורר אותך? עישנת בשבת, לא יכלת לעצור אותו, הריצו אותך. אם היית מבין לעצור את זה לבד, לא היית מגיע לאיפה שמגיע, שהרופאים יעצרו אותך. קצר ולעניין. הלכת לא צנוע, הלכת לא צרוע, פתאום יצאו חשקולים, יצא פרונקול, יצא מה שיצא. אם היית פשוט מאוד הולך בדרך התורה, בדרך המצוות, לא היית מגיע למצב כזה. בא איזה איסורים, ישר תפשפש במעשיך, מה לא בסדר? אבל כשאותו אדם סומך על הרופאים, וכל דבר הרופא הזה, ההוא, הוא מגיע למקום כזה ומתעללים בו, נוסף עליו יסורים על היסורים, והוא חושב שהם ריפו אותו. אנחנו מכירים בחוש עין בעין אנשים שלא לוקחים שום רפואות, לא אקמול, לא אופטלגין ולא כלום, גם אם כואב להם וגם הכל, וברוך השם יוצאים מהכל, מערערים, עושים תשובה בינם לבין עצמם, הכל בעל מקומו בשלום. לא צריך, אנשים בדור שלנו אין להם בבית דברים כאלה, לא אקמול, לא אופטלגין, לא דברים כאלה, אין להם דברים כאלה, מה להם ולזה? איך כותב רבנו הרמב״ם, מה לרופא בבית של יהודי? מה לרופא בבית עובדי השם? בוא תערר בתשובה, למה באמת, אומרים לה פתאום, תשמעי, מערכת העיכול, מערכת הזה, מה זה מערכת העיכול? לך תבדקי, את אוכלת כשר או לא אוכלת כשר? אם לא אוכלים כשר או לא מדקדקים, ברור שצריך אחר כך לעשות בדיקות במערכת העיכול. וכל האיסורים וכל הסבל וכל מה שעובר האדם. ואם אדם מגיע לשמועה באוזניו על דבר כזה, ומערער באמת מה עשיתי באיבר הזה? באותו רגע והוא מערער על זה, באותו רגע באמת שר ומקבל חרטה, וידוי וקבלה על העתיד, במקום הדבר שר. אבל בא אדם ואומר, תשמע, ועשיתי את זה פעם, ועשיתי את זה פעמיים, ועוד הפעם קמתי, ועוד הפעם נפלתי. ועוד הפעם קמתי, ועוד הפעם נפלתי. ועוד הפעם יצאתי מהחום, ואחר כך חס ושלום עוד. הפסוק אומר, שבע יפול צדיק. וקם. כתבו על זה הספרים הקדושים. מה זה שבע יפול צדיק וקם? כל פעם שהצדיק נופל, הוא על דעת לקום. אם הוא על דעת לקום, יש לו מציאות לצאת. אבל אם זה לא על דעת לקום, הוא לא צדיק. כלומר, למה מכנים אותו צדיק אם שבע פעמים הוא נופל? כי כל פעם שהוא נופל, הוא לא מתייאש. גם אם זה שבע, גם זה 77. ויש אנשים שזה התיקון שלהם, וכך כותב רבי נחמן ועוד. עד יום פטירתה מהעולם. זה פולקום, פולקום. זה התיקון שלהם פה. וכל פעם צריך להתגבר, ועוד הפעם לקום עם כל השברון, ועוד הפעם להתנער, ועוד הפעם להתחיל מחדש, ולהשם הישועה, וברא העולם יעזור להם. בעזרת השם משתדלים, והקדוש ברוך הוא עוזר שככה יהיה. ואכן צריך לדעת ששכר של כל מצווה שמשתדלים כאן, אין לה ערך ואין לה קץ. רבנו הגאון מבילנה, לפני פטירתו ישב ובכה. זה היה אדם שלא ביטל תורה בחיים שלו. פעם בערב כיפור עשה חשבון נפש, מצא שבמשך השנה האחרונה חסרו לו איזה 20 דקות שהוא לא יודע מה הוא עשה. לא שהוא חטא, שהוא לא יודע מה עשה ב-20 דקות בשנה האחרונה. על זה הוא בכה בערב כיפור. עשה תשובה על זה. לפני שהוא נפטר, על מה הוא בכה? איך אני נפרד מהציצית שעליי? בגד כזה שאתה לא תורח, לא עושה כלום, רק שם אותו עליך איכשהו, והוא שחפץ כנגד עין הרע, כנגד מזיקים, כנגד, ולעתיד לבוא שכרך 2,800 עבדים, וכמו שתמדנו בשיעור מצווה ציצית. בגד כזה פשוט, איך אני נפרד ממך? כי מת, תשים עליו בגד של ציצית, במתים חופשי. מת לא יכול לקיים מצווה. אין מה, אין מצווה, אין, לא יכול לקיים שום מצווה. רק אדם חי יכול לקיים מצווה. הוא בכה, איך אני נפרד ממצווה כזאת שלא השקעתי בה, לא עשיתי בה כלום, כל כך פשוט, איך אפשר לצאת מזה? אנחנו עדיין חיים פה, ברוך השם, והקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אנחנו יכולים לחטוף, אומר רבי נחמן הצדיק, אם היית יכול לראות בעיניים, אדם כשמוציאים אותו, אחרי 120 שנה פלוס, מהבית, עם הרגליים החוצה,
היית יכול לראות כמה הוא צועק, הלוואי עוד רגע אחת שהייתי יכול להישאר פה ולקיים עוד תורה ומצוות. הלוואי עוד רגע אחת של ניסיונות שהייתי יכול לעמוד פה בעולם. הלוואי. אבל כבר אי אפשר. זהו, הדלתות נסגרו של הרכבת. ואנחנו כאן. ומצייצים לך, אומרים לך, יש עוד שיעור תורה פה, יש עוד זה שם, יש עוד הלכה פה. איזה טיפש לא לוקח את האבנים טובות, המרגליות האלה שיש לך תחת היד כרגע. תבכי על זה אחר כך, תבכי על זה אחר כך. כל דבר בורא עולם משלם, גם אם אפילו האדם היה לו כוונה לא לשם שמיים. גם אם האדם, השטחן הראשון בעולם מי היה? הנה, רואים שאתם יודעים. אליעזר, הארור, אליעזר היה השטחן הראשון בעולם. אותו אליעזר העריך ימים יותר מ-800 שנה. כמו שלמדנו בשיעור עוג מלך הבשן. על מה? על זה שהוא רצה לרצוח את אברהם. הוא ראה שלוט בן אחיו של אברהם נפל בשבי. אמר, בוא אני אספר לאברהם שלוט בן אחיו נפל בשבי, אברהם יצא למלחמה והוא יארג כי אין לו סיכוי, ואז אני אירש אותו כי אין לו בנים, אין לו כלום. זו הייתה המטרה שלו. לכן ויבוא הפליט ויגד לאברהם, אומר רש"י, שם את העיניים שלו בממון, אברהם ימות, יארג במלחמה, אין לו סיכוי, אני הולך לרשת אותו. לכן הלך ודיווח לאברהם שבן אחיו נפל בשבי. המטרה שלו הייתה רעה. ואף על פי כן אברהם היה לו תועלת מהשמועה הזאת. ללכת ולהציל את בן אחיו. מה שילם לו הקדוש ברוך הוא? חיים ארוכים של 800 שנה. אתה יכול להקל על מה אנחנו מדברים? אפילו בן אדם שיתכוון לעבירה. בסופו של דבר יצא תועלת מהעבירה. קדוש ברוך הוא, קל וחומר בן אדם יהודי שמשתדל על מצווה, שמשתדל לעשות משהו טוב, ומכל הלב, מה נראה לך? מה נראה לך שקדוש ברוך הוא פתאום, יאללה, יחפף אותי, אותך? זה לא עובד ככה. וכל אחד יש לו את ה-DNA שלו, שסידר לו הקדוש ברוך הוא. אני רוצה להקריא, מה כותב הרב רבי שניאור הירש, הרשב הירש בקובץ חורב? דה, הקדוש ברוך הוא יעד אותך להיוולד דווקא בתקופה שבה נולדת, בסביבה שבה באת לעולם, להורים שהולידו אותך בנסיבות מיוחדות דווקא לך, מפגיש אותך עם אנשים מסוימים ששייכים לנשמתך, נותן לך מורים מהם תלמד וידידים להם תתחבר או תתרחק. מעניק לך כוחות גוף ונפש במידה הנדרשת לצורכך. מעמיד אותך במהלך חייך במצבים הייחודיים לך. כל אלה מהווים עבורך את האמצעים הטובים ביותר כדי להגיע אל התכלית אליה דווקא אתה נשלחת לעולם, למלא את רצונו יתברך, ובהם תמונה הצלחתך. כל אדם ואדם מאיתנו, דווקא אבא כזה, דווקא אמא כזו, דווקא שכונה כזו, דווקא ילד כזה, דווקא נסיבות כאלה. זה שלמות התיקון שלך. לא, אם הייתי נולד ב... ואבא שלי היה מ... ב ומ... ברור עליהם יודע איפה שם אותך. לא בב ולא במ. ב, בראשית ברא אלוקים, מתחיל בבית, מ, ממתי קוראים את שמע בערבית. שם אותך בתורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. שם שם אותך הקדוש ברוך הוא. ואכן, כותב רבנו נחמן הצדיק. אי אפשר בלי רבי נחמן בשיעור חיזוק. יש דרך אחת לכולם לצאת, ואני כאן רוצה להדגיש נקודה, והיא לא פשוטה. קשה לי לדבר על זה, אבל צריך לומר את זה. אפשר לתת שיעורים ולהסביר דברים, כמו שיעור הכנסת קלה, אתה יודע מה, מי שלא היה לו קלה, גם יצרנו לו קלה שם. מי שלא היה לחתן, יצרנו לחתן. יש שיעורים כאלה שאתה פשוט מאוד עושה כל כך, איך אמר לי מישהו שגם יושב פה כרגע,
הרב, אני, הבחנו אותי מילדות, הבחנת קשב וריכוז. יותר מחצי שעה אני לא יכול לשבת בחיים שלי בשום מקום. לא יודע, חשבתי 4.5 שעות, לא יודע. לא יודע, לא יודע איך. מבטיח לך שגם אם אתה היית, באבוקה גם כן היית יושב. בגלל המיון הוא ישב. ברור. לא, אבל שם בלי אוכל, ובלי שתייה, ובלי שירותים, ובלי סיגריה. אדם רוחני, הרע. אז תעלה להצילות כבר מעכשיו. מסכימים, תישאר פה בעזרת השם. עוד מה לעשות פה? אם כן, נכון, עוד לא הגעת לאדם השלם. מה שאני רוצה לומר, יש אדם שאומר לך, תשמע, שכנעת אותי, שמעתי שיעור תורה, הכל טוב ויפה, הבנתי, אני מבין, אבל אתה לא יכול לשנות אדם כזה מסיבה אחת. יש אנשים, קשה לומר את המילה הזאת, הם אסירי הנפש. אסירי הנפש, במילים אחרים, משתמשים באלכוהול או בסמים. הם יכולים לשמוע דברי תורה, הם יכולים להגיד לך, היה. הם מרחפים. הם לא איתך. כל מה שתדבר, עננה. לא פשוט, לא פשוט. מה אתה עושה עם האנשים האלה? בדרך כלל אנשים כאלה ידברו איתך על משיח, ועל זה, כן, מרוב ההזיות שלהם, על משיח ועל זה. כל רגע נופל להם רעיון אחר על ביאת משיח. אני כל יום מקבל איזה 3 טלפונים מאנשים כאלה. רב, אני הגואל. באתי בשליחות מעל לברך את כבודו. אתה לא תסגור את הטלפון אחר, אתה לא... שמר רחם. כל יום יש מישהו אחר כזה. אלה אנשים שאני... ממש, שמר רחם, שמר רחם. מה עושים עם אנשים כאלה? יש סיכוי או אין סיכוי? אני כשלעצמי אמרתי אין סיכוי. אבל מה נעשה שרבנו אמר שיש? וכך כותב רבי נחמן בשיחות הרן. אפילו האנשים הרחוקים מהקדושה מאוד, שנלכדו במצודה רעה, עד שרגילין בעבירות חס ושלום, רחמנא ליצלן, רחמנא לשזבן. אף על פי כן, הכוח של התורה גדול כל כך, עד שיכולה להוציא אותם מן העבירות שרגילים בהם חס ושלום, ואם יעשו להם חוק קבוע וחיוב חזק ללמוד בכל יום ויום כך וכך, יהיה איך שיהיה, בוודאי יזכו לצאת ממצודתם הרעה. כי כוח התורה גדול מאוד. למעשה מה שאמר רבנו רבי נחמן, זה דברי הרמב״ם. רבנו הרמב״ם כותב, אין מקום בלב האדם לשתי מחשבות ביחד. אתה לא יכול לחשוב גם על שטויות וגם על דברים רוחניים. אם הראש שלך, לא שאתה יושב ומצנגל ושומע דברי תורה, לא, מטומטם, זה לא עובד ככה. לא, אתה תבוא לשיעור תורה, אפילו פרש לא תעשן שם, ותשב בפנים מההתחלה עד הסוף מרותק. כן? הכוח של התורה, ייכנס לך האור של התורה לראש, למוח, עם הזמן תתחיל להקיא ולהתנזר מדברים אחרים. זה לא יכול לעבוד ביחד. אחד יכול, צריך לדחות את השני. זה לא יכול לעבוד ביחד. הוא מסכן, היא מסכנה, הם מומללים. כשהם משהו ש... סוגר להם את הראש. כמו שתמנו בשיעור סמואל. כן, סמואל, שיעור על המסוממים והאלכוהוליסטים. וגם בשיעור סמים ואלכוהול. שיעור שני בנושא. גם סמואל וגם סמים ואלכוהול. אבל, מי שיכנס לאור התורה בפנים, בקביעות, יום, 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 סוגר הכל ויושב בתורה. בסופו של דבר, כוח התורה, מעט מהאור, מגרש הרבה מן החושך. זה הבטחה. וככה זה באמת איפה שהמחשבה נמצאת,
איפה שהראש מרחף, זה הדבר הכי גדול. אומרים, כמה שהאיבר בגוף של האדם גבוה יותר, אפשר להשתמש בו למרחק גדול יותר. אם אתה רוצה לבעוט כדור, אתה בועט אותו איפה? ברגל, כלפי מעלה, עד גובה מסוים. אבל אם אתה זורק חפץ עם היד, היד מגיעה יותר גבוה. למה? כי היד גבוהה מהרגל. אם אתה רוצה משהו יותר מהיד והרגל שיגיע למרחק יותר, אתה מפעיל את הפה. דיבור של האדם בצעקה יכול לעבור את מרחק איפה שאפשר לזרוק דבר ברגל, לבעוט ברגל או עם היד. כי הפה גבוה מהיד ומהרגל. אם אתה רוצה משהו גבוה יותר מהפה, אז יש לך את האוזניים. אוזניים יותר גבוהות, אפשר לשמוע ממרחק תותחים או משהו כזה, יותר מה שאתה יכול לצעוק ולשדר. כי האוזניים גבוהות יותר מ... ואם אתה רוצה משהו גבוה יותר, זה העיניים. העיניים יותר גבוהות מהאוזניים, אז אפשר לראות בכוח הראייה מה שאי אפשר לשמוע בכוח השמיעה. ואם אתה רוצה דבר יותר מהעיניים ומהאוזניים ומהפה ומהידיים והרגליים, זה המוח. המוח משוטט למרחקים, השאלה, מה משוטט? אם זה זה שמפנטז, פנטזיונר עם כל השטיות שלו שנכנס לו סמים, הוא מפנטז גם על משיח. אבל זה מטומטם, מדומיין. הראש שלו צולל, בעמקדת נקבדת אומה רבה. והוא חושב שהוא חי עם הגואל. או שאתה באמת יושב ואתה מפנה את העננה מסביב, את כל מה שיש פה, והמוח שלך משוטט עכשיו בדברי אלוקים חיים נטו, אמת צרופה, ואז אתה מרגיש באמת את טעם התורה. השאלה לכאן או לכאן? אז זה התרופה שיש גם לאנשים האלה, שיעשו קביעות באמת לתורה. כותב רבנו הבני שכר, תשמע דבר כשהאדם לומד תורה, הוא מרגיש בחוש את השם יתברך בלי הוכחות. אדם שהיה בשיעור תורה והיה לו מתוק והרגיש כל כך טוב, הוא לא יבקש ממך בחיים הוכחות שיש בורא עולם. הוא לא יבקש ממך בחיים הוכחות למה זה ככה ואיך זה ככה. הוא הרגיש, הוא טעם. זה כל כך, לא צריך שאלות פה. אחרי שפעם אחת טעמת מאכל כזה טעים, אתה לא תשאל, רגע, מי זה הטבח הזה בכלל? אתה לא תוציא מהמילה את המילה בכלל. אתה לא תשאל שאלה, רגע, ירושלמי, לא, אתה לא שאל לך שאלות. כי טעמת פעם אחת את הטעם האמיתי, טעמו הוא כי טוב השם. לא תמיד רואים את זה בעין. העולם שלנו הוא עולם הפוך. עולם מתעתע. משה רבנו, אחד השאלות הגדולות שהיה לו, צדיק ורע לו. רשע וטוב לו. דווקא אתה עד שמשתדלים בתורה במצוות, חור בארנק. דווקא זה שמחלל שבת וכו', החשבון שלו נפוח בבנק. דווקא זה בריא ודווקא זה עוד כך. הגמרא מספרת לנו, יום מסוים נפטר צדיק. באותו היום נפטר גם מוכס רשע. מוכס זה האדם שעבד במכס, רשע שהיה לוקח בכוח מיסים מהאנשים. שניהם נפטרו באותו יום, הלוויות ששניהם יצאו באותו יום. ליוו אנשים, הרבה אנשים את הצדיק. אבל את אותו רשע בקושי באו הכלב שלו עם אשתו. בקושי באו ללוויה. מי יבוא למוכס בכלל? ללוויה שלו. אבל הצדיק באו הרבה אנשים ללוויה. פתאום שמעו המלווים קול של מלחמה. אזעקות, מלחמה. עזבו את המיטות, עזבו את הכל. ברחו. חוץ מתלמיד אחד של אותו צדיק, שלא יכל לעזוב את הרב שלו לשנייה אחת. תחת אש אפילו אני נשאר ליד המיטה שלו. הוא נשאר. כולם ברחו. היה הפוגה, עבר הזה, חזרו אנשים ללוויה. ואז מה קורה? כל האנשים שבאו לצדיק, הלכו למיטה של המוכס. הרשע. ואלה שבאו ללוויה של הרשע, באו למיטה של הצדיק. והתלמיד עומד וצועק, טעות, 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 אף אחד לא מקשיב לו. אף אחד לא מקשיב לו. ליוו את הרשע בכבוד גדול, ואת הצדיק ממש בבושה. אותו תלמיד חזר הביתה ובכה בדמעות של איש. ריבונו של עולם, זו תורה וזו שכרה. עין בעין אני יודע שזה מורי ורבי, לא זזתי משם רגע אחד.
זה הכבוד שמגיע לו, כבוד אחרון. איפה והלך לפניך צדקך, איפה צדק לפניו יהלך, איפה? באותו לילה נגלה אליו הצדיק הנפטר, שמח מאוד, לבוש בבגדים נעים, ואומר לו, תנוח דעתך, כל מה שקרה היה לטובתי. אני הצדיק, פעם אחת שמעתי איך מבזים תלמיד חכם, ושתקתי, והיה לי עוון. אמרו מהשמיים, איך יחפרו לי על העוון? יעשו לו ביזוי בלוויה, והתכפר העוון. וככה לא יישאר לי שום עבירות. ואותו רשע שעשו לו כבוד גדול, פעם אחת עשה סעודה גדולה, ולא הגיעו המסובים. עשה סעודה ולא באו. הלך ותרם את כל הסעודה לעניים. אמרו מהשמיים, זה מגיע לו גיהנם ספיישל. בשביל מה יקבל גן עדן? גם לא האמין בגן עדן. בוא נשלם לו את הכבוד של הזה. מה עשו כשהוא מת? מה עשו לו? עשו לו לוויה מכובדת. באו 70 שרים מאומות העולם ללוויה שלו פה לירושלים. ליוו אותו בכבוד גדול. תן לו את המעט טוב שעשה. פעם הלך לבקר את הרב עובדיה בסוכות, הלך אליו לעלייה לרגל, תן תשלם לו את זה וגמרנו. אחר כך בלוויה שלו יבואו 70 אומות, יעשו לו את הכבוד לאותו ראש ממשלה בסוכו, יבואו יעשו לו את הכבוד בלוויה, ואחר כך גיהנם במילואו יקבל. זה הכל, מה חשבת? אין משהו אחר. אז אל תתפלא למה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אתה לא יודע חשבונות שמיים. למה אני ששומר תורה ומצוות סובל, והוא שלא שומר תורה ומצוות, תראה איזה פרחי שושנים. זה לא פרחי שושנים, זה מחסנים אותו פה. זה לא עובד ככה. מסופר על רבנו הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, היו לו כמה שאלות שלא ידע תשובות. החליט לעשות מעשה, איך אני מקבל תשובות. כתב את השאלות שלו על דף, נתן את זה ביד התלמיד שלו שהיה חולה מסוכן, ואמר לו, תן לי תקיעת כף שכשאתה עולה לעולם העליון, תשאל את השאלות האלה שכתבתי לך בפתקה, ותחזיר לי תשובה. תבוא אליי בחלום ותחזיר לי תשובה לשאלות שאני שואל. נשבע אותו תלמיד לרבנו הרמב"ן שכך יעשה. נפטר אותו תלמיד. שמו את הדף של השאלות ביד של התלמיד כשהוא נפטר בקבר. יום אחד נגלה התלמיד לרב שלו הרמב"ן ואמר לו, כשעליתי לעולם העליון עם השאלות שלך, כיבדו אותי מאוד, ועלו אותי מעולם לעולם, עד שאמרו לי שאומר את מה שכתבת בפתק. אבל כשבאתי לשאול את מה שכתבת, לא יכולתי. ולמה לא יכולתי? כי עוד לא פתחתי את הפה, לא נשארו לי אפילו שאלה אחת, כי גם אני ראיתי איך אין שאלות. כי בעולם העליון הכל מובן, ואין שום שאלות, ואין לי רשות לגלות לך. אין שאלות. הכל הולך למקום טוב. נראה לך שיש עיכוב, נראה לך שזה קרה כך, קרה שם, שום דבר לא קרה. כל מקרה הוא מאת השם. הכל לטובה, הכל לברכה, רק צריך אמונה, רק צריך קצת אמונה. מה עושים תכלס בשביל לתקן את האמונה הזאת? כותב רבנו הרמב״ם בהלכות דעות, כשם שיש אנשים חולים בגופם, ואת המר תואמים למתוק, ואת המתוק תואמים למר. יש אנשים חולים בגופם. כך כותב רבנו הרמב״ם, יש אנשים שהם חולי נפש. את החטאים תואמים למתוק, ואת המצוות תואמים לעבר, ליסורים. וואי, אני מתה, לא יכולה לשמור שבת, בלי לעשן אני משתגעת, וואלה, בלי זה אני... תואמים את המר למתוק, את המתוק למר. אלה חולי נפש, כותב רבנו הרמב"ן. מה יעשו אותם האנשים? כשם שהאדם החולה בגשמיות הולך לרופא הגופות, כך אותם אנשים חולי הנפשות הולכים לרבנים, תלמידי חכמים, רופאי הנשמות. אתה תבוא לשיעור תורה, תבוא למעבדה, ואז יסבירו לך למה נפלת מהכיסא ולמה החלקת ושברת את הרגל, לא בגלל שהיה צבע אדום ולא בגלל שהיה זה, אלא בגלל שהיה חטא ועבירה. ואם היית מטריח את עצמך לשיעור תורה, היית מחפר את האיסורים שם ולא היית צריך שם. זה הכל. כאן יורידו לך את האסימון
וכאן יסבירו לך גם כן, שאם בשבת היית מבינה שצריך להפסיק לעשן, לא היית צריכה אחר כך ביום חול להגיע למיון, ואז יכריחו אותך שגמרנו איזה חייבת. למה לקבל את זה בכפה? אבל איך מקבלים את השכל כשבאים לשיעור תורה? כל אדם ואדם מאיתנו שרואה שחס ושלום עוברים עליו קשיים, עוברים עליו יסורים, יש רק דרך אחת לצאת מזה. לך תחפש את רופאי הנפשות, לך לשיעור תורה. לא משנה על מה הנושא, לא משנה על מה העניין, כל מי שמגיע לשיעור תורה יש חלק אור אלוקי שכל אחד לוקח את החלק שלו. אני היום עד שעה 4 בצהריים לא בדיוק, אני כיוונתי את עצמי מה ללמד ואיך ללמד. שכבתי קצת במיטה, לקחתי ספר, קראתי אותו, כתבתי, סילמתי לעצמי כמה עמודים ובאתי לפה. זה הכל. כל אחד פה לקח את החלק שלו. מה צריך, איך צריך ולמה צריך. והקדוש ברוך הוא סידר לכל אחד ומאיתנו את התרופה שלו. יש דרך יותר מזה. לא תצטרך לא רפואות ולא בתי חולים וגם לא לתרום לבתי חולים. מעשה בבית חולים גדול שהיו בו מאות חולים. לילה אחד היה עומס נוראי בבית חולים. עד שלא הייתה ברירה, אלא מינו שם סטאג'ר, אחד שלומד רפואה, שמו אותו אחראי מחלקה. אין ברירה. אין מה לעשות, יש עומס. כבר הכינו את כל אלה בצפון, שכבר אין מקום שם, וכבר שעות חירום, איך מעבירים למקומות אחרים. השם ירחם מה הולך עוד להיות. השם יעזור את כל עם ישראל בכל מקום שהם. אמן. כפי שאמרנו מספר פעמים, זה הולך, גמרנו, זה כבר הולך למקום אחר. זה לא מה שהיה, תשכחו. כבר אין כאן לא ממשלה ולא מדינה ולא כלום, הכל נגמר. אין פה אפילו לא מסמרים ולא דבק ולא ברגים וגם לא אפילו וקום של מדבקה ששמים בקיר. הכל נפל, הכל עניין של הכל נמחק, גמרנו. שום דבר לא נשאר פה. משיח צדקנו בדרך, עוד רגע שתיים, מה שעשית ברוחניות, תיקח. מה שלא, תעוף אחרי משיח, תחפש באוקיינוס את הכסף שם. מעשה היה, אל תשים כסף בבנק, אמרנו לך. מעשה בבית חולים גדול, שהיו בו מאות חולים. לילה אחד נוצר עומס, תפסו אחד סטאג'ר, אמרו לו, אתה תהיה אחראי. אמר להם, תשמעו, איזה אחראי מחלקה, אני בסך הכל מתלמד פה. אם אני נתקע עם זה, מה אני עושה פה? חיים ומוות. אמרו לו, קח מספר טלפון חירום, אם אתה נתקע או משהו כזה, תרים טלפון. טוב, הלכו, השאירו אותו שם. נשגר להשגיח על כל החולים במחלקה. בתחילת הלילה הכל דפק, הכל הלך כשורה. באמצע הלילה פתאום התחיל אחד החולים להשתעל, להשתנק, עד שאיבד את ההכרה. ניסה לעשות את כל הפעולות, להזריק לו זריקות, מה לא עשה לו? להקים אותו, להרים אותו, להחיות אותו. סופו של דבר עושה שלום. שלח הסטאג'ר הזה הודעה למשפחה, הודעה לזה, למחרת הוא מקבל מבית החולים הזמנה למשפט. הזמנה למשפט, שמו אותי אחראי על מחלק, אמרו לו כן, על מה הזמנה למשפט? מה אני יכלתי לעשות? אני שמתם אותי על פה. מה יכלתי לעשות? אמרו לו, השארנו לך מספר חירום להתקשר במקרה ואתה לא יודע מה לעשות, למה לא התקשרת? השארנו לך לך מספר חירום של רב שתתקשר, תתקשרי, יגידו לך מה לעשות. בכפוף לשיעור עשה לך רב. השארנו לך תמיד בכל דור ודור כתובת שאם נפלת, שאם אתה לא יודע איך להתנהל, שאתה לא יודע מה עושים ביהדות, אז לא יודע, לא יודעת. אי ידיעת החוק אינה? מה לא יודע? השארנו לך מספר חירום. תתקשר, תברר, תשאל, תבוא לשיעור התורה, יסבירו לך מה שמים על פלטה בשבת. משהו עם טיפת רוטב, אתה מחלל שבת לגמרי, לגמרי, מבשל לכל דבר. זה לא שאם יש פלטה, כמו שאמרו לי כבר מספר אנשים, כי אין טיפ פלטה לשבת, לוקח תסיר מרק, שם עליו בשבת. מבשל לכל דבר, כמו שהדלקת אש בידיים. מותר רק, תדלך לשיעור הלכה, יסבירו לך. ייתנו לך את הכתובות אחרי השיעור. אם כן, דבר שהוא לא יבש, אסור לשים אותו על פלטה, בשבת, דבר עם רוטב. איזה מין דבר זה? לא ידעתי, כן ידעתי. חוץ מיום שישי בצהריים שמת לפני שבת, וזה ממשיך להתבשל עד שבת, אז מותר לך. אבל לא בתוך שבת עצמה לשים על פלטה.
לא ידעתי, כן ידעתי. לא פשוט. ובצירוף לזה צריך להתפלל. כותב רבי חיים פלאצ'י, קבלה בידינו. כשאדם מתפלל לבקש מאת השם לעבוד עבודתו ולהירא ממנו, אגם שאינו ראוי והגון, עם כל זה תפילתו נשמעת. כיוון שהוא לכבודו יתברך. אם אתה מבקש משהו לשם שמיים, למה שהקדוש ברוך הוא ביקש וציווה, נותנים לך גם אם אתה לא ראוי. כמו מה לדוגמה? כמו לדוגמה, אדם שרוצה לשמור שבת. הוא לא יודע את כל ההלכות בבת אחת. הוא לא יודע את כל ההלכות בבת אחת. אבל הוא מקבל על עצמו, באמת ריבונו שלום, אני רוצה לשמור שבת, ויש לו רב שהוא בקשר, כל דבר שהוא לא יודע והוא שומע. אבל עדיין הוא לא יודע שהמנורה במקרר בשבת, אסור להפעיל, שהמנורה דולקת, או הלדים נדלקים, שאתה סוגר פותח. אם אתה לא יודע, הקדוש ברוך הוא רואה את הלב הטוב שלך, והורס לך את הלדים, הורס לך את המנורות שם. הקדוש ברוך הוא גורם שם משהו שזה לא יעבוד, כדי שאתה לא תיקשל, כי אתה באמת רוצה להיות טוב. מי שמשתדל, הקדוש ברוך הוא מאיר לו, מאיר את עיניו. תכלס רבותיי, אנחנו רוצים בעזרת השם ברך לחתום, אבל עוד נקודה אחת. מעשה באדם שהיה עני מרוד, הוא צריך לפרנס את הבית, המשפחה, נסע למדינה רחוקה להרוויח כסף. כך עבד עבודת פרך 15 שנים. עד שהוא רואה שיש לו סך הגון, חוזר הביתה. הוא חוזר הביתה, החליט במה אני משקיע את הכסף? בחלב. חפץ חיים סיפר את הסיפור הזה, את המשל הזה. נשקיע בחלב, במדינה שלי חסר חלב. הלך מילא את האונייה בחלב. כשהוא נוסע באונייה אחרי 4-5 ימים, נהיה ריח לא טוב. מתחילים לריח, מאיפה הריח הזה? אבל בסוף באים חלב. מה יהיה עליך? חלב. רואים שפתאום איזה ריח זה. נורא והיום. בדקו, החלב התקלקל. אין ברירה, אדוני, שופכים הכל. מה פתאום, זה כשקעת. אמרו לו, לא, שופכים אותך ביחד עם זה לים. זה לא, אתה רואה לי. שפכו את כל החלב לים. איך שהוא בא הביתה, אבל וחפוי ראש. 15 שנה עבד, הלך ואסף כסף, וקנה בסוף חלב, כדי להביא למכור. ועכשיו כל אחד, איך אשתו תסתכל עליו? איך הילדים? איך זה? בא הבית מעולף. איך שהוא בא, נפל על המיטה, נרדם, אשתו אמרה, בטח הבן אדם, מסכן, תראה מה זה. 15 שנה עבודת פרך, חזר, בטח עייף. מה? עזבה אותו, לא שאלה אותו, אבל תוך כדי חיטטה לו בכיסים, בבגדים. ראתה איזה שלוש כפתורים מזהירים. אחת הכפתורים האלה, שאלה את השכנים, זה אמרו לה, תשאלי את הצורף. הלכה לצורף, אמרו לה, זה אבנים טובות, יעלומים. איזה סכום אדיר. באה לבעלה, הבאת עוד כאלה, זה. נתן לעצמו סתירות. אומר לה, במדינות שהייתי, היה ברצפה דברים כאלה. שמתי שלושה בכיס, כפתורים כאלה, אולי נצטרך בדרך למעיל. אדם ירד לעולם הזה, יש לך יהלומים כאן. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, הרבה להם תורה ומצוות. עושה טובה, הכניס כאן כפתור קטן לכיס, ובמה השקיע? בחלב. תעלה למעלה אחרי 120, הכל מחמיץ. מה תיקח? את השווארמה שאכלת, את הלפה? מה תיקח? כתוב בספרים הקדושים, אחרי 3 ימים שאדם בקה והכרס מתבקעת. תדיקים לא. אתה לא רוצה לקרות ולא מתייך. אני אגיד לך מה כתוב על צדיקים. רובם של צדיקים, על שונאי ישראל, חולים חולים מעיים לפני שיפטרו, כדי שהכרס שלהם לא ייבקע בקבר, אלא יעשו דיאטה לפני שנפטרים מהעולם. גמרא מפורשת. איך איך שלא יהיה, אתה עושה השבת עבדה, או בחיים או אחר כך. לשם לא עולים עם חלב חמוץ, אתה מבין? אין דבר כזה. פה לוקחים את היעלומים, באת פה, ישבת, זה מה שאתה לוקח, את הכפתורים האלה, זה מה שאתה לוקח, יכלת לאסוף עוד, למה לא לקחת? המדרש מספר,
על עשיר אחד גוי שעשה סעודה וביקש שלא יחסירו שם משום מעדן בעולם. משום מעדן בעולם. מה ראיתם? יש סלט טורקי כזה, יש סלט זה, כל מה שאתם ברך רק תביאו. הביאו. בא לסעודה, אמר להם, הבאתם הכל? אמרו לו, הבאנו הכל, אבל יש משהו אחד שלא השגנו. בעצבים שלו הפך את כל השולחן, שבר את הכל הרסיסים. ככה אומר המדרש. שאלו אותו, שאל אותו רבי דוסטאי, למה הרסת את הכל? אז מה קרה? חסר משהו אחד מכל הדברים בעולם. אמר לו, אתם יש לכם עולם הבא. תקבלו שם את התענוגים. אנחנו אין לנו עולם הבא, יש לנו את העולם הזה. אם אני לא מצא אותו פה, אז מה אני אקבל שם? את זה גוי מבין. גוי מבין, פה תמצא. יש פה שווארמה אחרת, יש פה דלפה כזה, שלא נמות בלי לטעום את כל הזה. כי אין לו שם משהו אחר. אבל יהודי יש מה, שם יש לו את העולם הבא, לא את הזה פה. הבנת? עכשיו בואו ונראה מה שכר יש לנו שבאנו לפה היום. המדרש מספר במגילת אסתר, מתי זה פורים, מתי ראש חודש אדר? אוטוטוטו. ברוך השם, כבר השבת הזאת, שישי שבת, ראש חודש, משנכנס אדם. מרדכי היהודי שומע שבקתן ותרש רוצים להרוג את אחשוורוש. הוא מגלה לאסתר המלכה, הלכה ואמרה לאחשוורוש, אחשוורוש כתב את זה איפה? בספר הזיכרונות. בזכות זה מה קרה? כל ההצלה של כל המגילה וכל עם ישראל היה בגלל זה שהוא כתב את זה איפה? בספר הזיכרונות. באים חז"ל ואומרים לנו, יש פסוק בנביא שאומר, אז נדברו יראי השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב בספר זיכרון לפניו. כשיושבים שני אנשים ומדברים דברי תורה, נדברו יראי השם איש לרעהו. כשאתה בעבודה מדבר עם חבר, קל וחומר כשזה בשיעור תורה, איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו. אם על מרדכי היהודי נכתב בספר הזיכרונות ויצא הצלה לעם שלם, תאר לעצמך איזה שכר יש לך שאתה עוסק בדברי תורה, והקדוש ברוך הוא כתוב בפירוש שהוא כותב אותך בספר הזיכרונות שלו. תפילתנו שנזכה בעזרת השם באח להעריך את מה שיש לנו בידיים. חטוף ואכול, מה שאפשר עוד לחטוף, עוד מצווה, עוד תורה, פחות ייאוש, פחות קשקוש, פחות סם המוות, עוד סם חיים. יעזור הקדוש ברוך הוא, שנזכה בעזרת השם יתברך לתשובה שלמה, לגאולה קרובה ברחמים, אמן, כן, יהי רצון. רבי חנניה.